אלמד אתכם לקחת זרע של רעיון ולהפך אותו לסיפור עם התחלה, אמצע וסוף. וכמובן להעיף את כל החסמים של אין לי מוזה ואין לי השראה ואין לי זמן ויש לי משבר כתיבה. לספר הרשימה שהוא ספרי השלישי ונמצא נכון להיום ב-20 מדינות, כל הוצאות הספרים בישראל דחו. ביום שבו לקחתי אחריות עסקית על האומנות שלי, פרצתי. אני יובל אברמוביץ' ואני יצרן של מילים וספרים, כי לכתוב זאת עבודה כמו כל עבודה אחרת, ואני אשמח ללמד אתכם ליצור את רב המכר שלכם.